אתר שירותי נוטריון אקספרס www.israelnotary.co.il. אחד הדברים הראשונים שנרצה לשאול כאשר אנו שוכרים נוטריון לאישור צבא, אישור תרגום וכדומה, היא כמה עולים השירותים הניתנים על ידי נוטריון מטעם האתר. למזלנו, המחוקק פתר את הבעיה של המחיר בכל הקשור לשכר נוטריון. התעריפים של השירותים הנוטריוניים קבוע בחוק, ולכן המחירים אינם גמישים, מה שאומר אין הנחות ואין ביוקר, כלומר המחירים אחידים, ולכן כאשר אנו באים לשכור שירות של נוטריון, אנו יכולים להיכנס לאתר של משרד המשפטים, ואין לנו טעם לבדוק מי הכי זול. כולם פועלים על פי אותו תעריף אשר נקבע פעם בשנה בראשון לינואר. למידע נוסף, אתם מוזמנים להיכנס לאתר שירותי נוטריון אקספרס בטלפון 03-600-1112.